אתה הדי-ג'י הראשון שפגשנו, וישר סגרנו. שמחנו עליך בעיניים עצומות. המוזיקה הייתה מדהימה. אנחנו עד היום מקבלים, ונראה לי בשבוע הקרוב ובשבועיים, ונמשיך לקבל מחמאות בלי הפסקה. אנשים שלא רוקדים, רקדו. בכל הגילאים. בכל הגילאים. אין עליך, באמת. עשית לנו את החתונה הכי שמחה. הכי מושלם בעולם. כל מה שחלמתי כשיהיה, היה שם. ואתה בן אדם מוכשר, מקסים. אנחנו עוד נתראה באירועים באים גם שיהיו בעזרת השם. והמתנות האלה זה לא משהו מובן מאליו. זה הכל באהבה, באהבה גדולה. הכל בשבילך, אתה מקצוען אמיתי, מספר אחד, אין. פשוט, אנחנו שמחים שפגשנו אותך.